אני אגיד לך משהו, לי היו חברות שהיו להם טלטלים, ובשביל להגיע למצב של שיער חלק, הם היו צריכות לעשות אבו-עגלה, ואז בבוקר הם קוראות את שיער חלק. לשאול עם זה ולכוון את השעון. אבל היום יש דברים הרבה יותר חדשים. והם? יש את ההחלקה היפנית. ישנם כמה סוגי החלקות יפניות, שהם בעצם נותנים לנו את המענה ואת הפתרון לאותן המטולטלות שמחפשות תשובה. היפנית טובה למי? היפנית היא, כעיקרון היא מתאימה כמעט לכל מטולטלת, שרוצה בעצם להחליק שיער, ונמאסת להגיע למצב שיער פעם בשבוע ולפנפן את השיער, אז זה מתאים למטולטלות. זה מתאים ללקוחה שצבעה את השיער, לא עשתה גוונים לעולם, לא הבהירה את השיער לעולם. חשוב מאוד להיזהר מהדברים האלו, כי החלקה היפנית זה פתרון מדהים, אבל צריך להיזהר, כי השיער יכול להישאר בכיור. אוי, ממש צריך להיזהר, לעשות אבחון מדויק, וזה בגדול. מה אתה הולך לעשות לג'ואל? היי מה שאני הולך לעשות לג'ואל? ג'ואל המהממת. ג'ואל הגיע אליי עם שיער מטולטל, גלי, מקורזל ושיער יבש. למה התעסקה איתו יותר מדי? אבל בלי צבע, אני לא רואה שיש לה הבהרה. לא, אין לה הבהרה ואין לה, השיער שלה הוא לא מובהר, מה שכן... זה טבעי. לא, זה צבוע. צבוע. השיער שלה צבוע. על צבע אפשר. כן, צבע אפשר. כמובן, להחלקות ישנם כמה חומרים. יש החלקה לשיער צבוע, יש החלקה לשיער יבש פגום, יש החלקה לשיער טבעי עבה. ישנם כמה רמות של החלקות וכמה דרגות. עכשיו, במקרה של ג'ואל, השתמשתי עם החלקה לשיער צבוע. כמובן שצבעתי את השיער לפני כן. חשוב מאוד לציין שישנם כמה חברות בשוק. איך אתה יודע איזה החלקה לעשות למי? זה מה שבאתי להגיד. ישנם כמה חברות בשוק שפשוט צריך לעשות אבחון מדויק. כלומר, לקוחה שמגיעה לה עם שיער צבוע ויש לה שורש. היא צבעה אותה את השיער בערך לפני שבועיים. היא מגיעה אליה, אומרת לי, קובי, אני רוצה עכשיו החלקה יפנית. אז בחברה יש החלקה יפנית שאני יכול לצבוע את השיער עם חומר לשיער צבוע, ואחרי חצי שעה פשוט, על ג'ואלים אפשר לראות שכבר התחלתי לעבוד ועשיתי לה חצי ראש, ומה שאני עושה, אני פשוט מחליק את השיער אחרי שהשתמשתי בחומר. זה המכשיר שעושה את הפעולה של זה התהליך השני, זה המכשיר שבעצם החומר עצמו, מה שהוא עושה, הוא מפרק את השערה, הוא מיועד לשיער יבש, שיער פגום, שיער מפוצל, הוא מפרק את השערה. אימא'לה, זה לא נשמע. כן, זה ממש, כאילו מי שרוצה להחליק את השיער, היא צריכה לחשוב פעמיים, כי אי אפשר לצאת מזה, לוקח בערך 3 שנים לצאת מהחלקה יפנית. זה מחזיק 3 שנים? לא, זה לא מחזיק 3 שנים. אמרת 3 שנים ככה להיפטר מזה? לוקח לה להיפטר, לגמרי, כי השורש מתארך. כמה זמן עד שצריך לעשות חידושים? חידושים זה נע בין 3 חודשים ל7 חודשים, בהתאם לרמת הצמיחה של הלקוחה, כל אחד והצמיחה שלה. ומחיר, איך לא? המחיר. טוב, המחיר הוא נע בין 1,800 ש"ח לשיער קצר, עד 5,000 ש"ח לשיער ארוך. והחידושים שלו, החידוש שורש זה 1 ל6 חודשים, בסביבות ה-800,000 ש"ח. מומלץ לא למשוך את החידוש, ככל שמושכים, משלמים יותר. לא לשכוח. יש מי שלא יכולה בכלל חוץ מאלה שעושות עברות וגוונים? חוץ מעברות וגוונים, כן. לקוחות שיש להם שיער קצר מאוד מדורג, לא יכולות להחליק את השיער, זה מאוד מאוד קשה, כי יש לי יותר מדי סטפ מדירוגים. לקוחה שכמובן, כמו שאמרתי, מובהר, קליאופטרה. יש דבר שנקרא קליאופטרה בזמנו, שהיה לנו עם השיער השחור. מי שעשתה קליאופטרה לא יכול לעשות... אתה יכול בינתיים שאתה מסביר לנו לסיום את הדברים, להראות לי איך עושים אבו-עגלה? ברור, אבו-עגלה 2009. מה, אתה צריך אותי ככה? בוא ננסה. אמרת משהו מקודם על הקליאופטרה. הקליאופטרה... שמעתי את זה הרבה פעמים. בדיוק. זה חומר שמחליק שיער, כביכול הוא על בסיס טבעי, מה שכן, יש לו חיסרון גדול גדול גדול, שהחיסרון הוא... יש גם את הסבא. תפרגן על השיער, תגיד לי, זה שיער השיער שלך קודם כל מהמם. זה מהמם, יש לך שיער מדהים. לא, הוא משחק לי בשיער ולא... כיף לך, נעים לך? המחמאות יותר נעימות. איזה לא מפרגנת את? למה לא? טוב. עם זה אני צריכה ללכת לישון? ברור, עם אבו-עגלה, עושים את אבו-עגלה והולכים לישון. מכוונים את השעון, כמו שהיו פעם, מכוונים את השעון בשעה 1 בלילה, מורידים את הרשת, השעון הזה מאלכס חולה אהבה. לצד השני, כמובן עם פעם היה משתפר. איך הבעלים מתמודדים עם זה בלילה? קמים, רואים את עם הבירות והכל, ברור. צריך למרוח את הבירה בשביל לקבל ולקבע אותו. זה אבו-עגלה. ככה שמים את הרשת. קובי, תסיים לי את אבו-עגלה, את תלמדי איך עושים את זה. למדתי איך עושים את זה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות. יצאנו להפסקת פרסומות. חוזרים עם אבו-עגלה 2009. הבנת איך עושים? קלטתי בדיוק, 1 ל1.